חדשות ספורט יום שני, 18 ביולי. היום פורסם לוח המשחקים המלא של ליגת העל. משחקי המחזור הראשון בליגת העל יחלו בתאריך 20 באוגוסט, ואלה משחקי המחזור הראשון בליגת העל: הפועל באר שבע מול הפועל רעננה, מכבי תל אביב מול הפועל כפר סבא, מכבי פתח תקווה מול ביתר ירושלים, מכבי חיפה מול הפועל תל אביב, הפועל אשקלון מול הפועל חיפה, בני יהודה מול בני סכנין, עירוני קריית שמונה מול מועדון ספורט אשדוד. כמו כן, היום פורסם לוח המשחקים המלא של גביע הטוטו. משחקי המחזור הראשון של גביע הטוטו יהיה בתאריך 30 ביולי עד 1 באוגוסט. כמו כן, היום נקבע שהדרבי התל אביבי בין קבוצת מכבי תל אביב להפועל תל אביב יהיה במחזור החמישי בליגת העל, וגם במחזור החמישי שיהיה במשחקי גביע הטוטו. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.